נתחיל. מה נשמע? איך אתם? אני עכשיו אצלי 4 לפנות בוקר. עוד שבוע יש בית ספר, אני פאקינג קוקט. אוקיי, לא נדבר על זה. אנחנו פה לדרג את הגלוריוס קינג, קני ווסט. לא נדבר על מה קרה לו בשנה האחרונה. כי כמובן, אני לא תומך בו חבר'ה, אני לא תומך במה שהוא אומר, אני פשוט אוהב את המוזיקה. ואת הבן אדם שהוא היה לפני. אוקיי? לא אוהב אותו. עכשיו, בן אדם פסיכופת. כרגע מגרד לי האוזן. וסליחה על הסאונד, באמת שאין לי כלום, אני מצא לי מצלמה של הלפטופ, ואוזניות ממקסטוק חבר'ה, ואחבר כזה. אל תאשימו אותי. בשום צורה. אני שומע מפח אשפה. ואגב, מחר אני עושה לייב. כן. מחר אני פותח לייב. תיכנסו. לא יודע. אפשר להיכנס. לא אכפת לי. אבל עכשיו אנחנו נדרג, נעשה סרטון ראשון בערוץ הזה, שממש לא יתפרסם. מה אני עושה? אני נראה כמו איזה, לא יודע, תל אביבי. אנחנו נדרג קניה ווסט אלבומס. כי אין לי מה לעשות ואני פאקינג משועמם. בוא נתחיל. מתחילים מטורף. אחד האלבומים האהובים עליי של קניה. אני שם אותו גוט. תקשבו לי. Sit on my lap, guys. I don't care. This album is like a 10 of 10 album. 10 מ-10. לא אכפת לי מה אתם אומרים, חוץ מבונד 2. שיר שהייתי מוריד. הייתי מוחק מהפלנטה. שיר שאתה שומע אותו ואתה לא יכול לשמוע אותו. זה בלתי אפשרי, כאילו, אתה באמת לא אפשרי. אבל, חוץ מזה, וואו, אחי. New Slave, זה השיר אחד האהובים עליי של קניה, זה I'm in it. שיר מאוד גס. כמו מלח גס. איזה סטנדאפיסט אני, וואו. שיר מדהים. I'm in it. ו-New Slaves, ו-Blood on the Leaves, and Hold My Liquor, שלא נדבר על Hold My Liquor, guys. אתם נותן אלבום. לא אכפת לי מה אתם אומרים, באמת. עכשיו, The College Dropout. יגידו ש-Family Business זה השיר הכי טוב של קניה. אני חושב שזה שיר טוב, אבל הוא overrated as fuck. השיר הכי טוב באלבום הזה זה Two Words או Spaceship. אבל אני אשים אותו באמייזינג. כי לפעמים הוא בא לך בווייבינג. כל כך מתאים. הוא כל כך כאילו מתאים לווייב. כל ה-Graduation Trilogy. 808. 808 is a great album. היא אז... מה אני מדבר באנגלית? מה אני מתייפייף? חושב אני איזה אמריקאי. אני מרוקאי, אחי, מבת ים. איזה מה אמריקאי? 808. וואו, אני עייף. מה אני עושה במקום הולך לישון? 808. מה אני מסתכל, אחי? מה הופך אליי? אני מטומטם לגמרי. 808, יש שם את Welcome to Heartbreak, יש שם Paranoid. וואו, Paranoid. וואו. כאילו, Paranoid. Paranoid, יש שם Street Light. וואו. Coldest Winter. במחשבה שנייה, 808 הוא הולך לאמייזינג. אני מת על האלבום הזה. רגע, אני שומע אותו כל כך הרבה. אני לא הולך להביך את עצמי. כמו שאמרתי, אני לא אמריקאי. אני לא הולך להגיד את השם של האלבום הזה. אני
אביך את עצמי. בואו ננסה. late כמו שאמרתי, בוא נקרא לאלבום הזה We Major. אוקיי. כי אני יודע איך קוראים לו. אוי, לא, זה היה בטעות, חבר'ה, זה היה בטעות. אני יודע איך קוראים לו. אני לא רוצה להביך את עצמי מול הקהל. טוב, אני חייב להגיד את זה. late resignation, fuck. טוב, זה גרייט אלבום, יש שם Diamonds from... שכחתי. איך קוראים לשם? Diamonds from... לא זוכר. ויש שם We Major, ויש שם Touch the Sky, יש שם bangers. אבל הוא לא amazing. Graduation. האלבום הכי overrated של קניה ווסט אי פעם. כאילו הוא לא... ייזס יותר טוב ממנו, 808 ו-The College Dropout ו-Late Resignation. זו הסיבה היחידה שאני אוהב את האלבום Late Resignation, סתם. Graduation זה אלבום טוב. יש שם שירים מטורפים, אבל פשוט הוא יותר מדי מיינסטרים. מה אני מדבר? קניה ווסט, אחי, זה אחד הדברים הכי מיינסטרים שיש. אני לא שומע מוזיקה מיוחדת, אני שומע מיינסטרים. קניה ווסט זה פאקינג מיינסטרים. הולי פאק, איזה אלבום. הולי פאק, איזה אלבום. יש לי אותו בתקליט, גם יש לי פטיפון, אני לא מהאלה שקונים תקליט כי זה יפה. אני קונה תקליט כי יש לי פטיפון, וזה איכות שמיעה אחרת מטלפון. למרות שיש לי פטיפון גם שאתה יכול להתחבר לבלוטוס, ואז יש רמקולים, ואז זה כאילו כמו זה, ואז אותו החוויית שמיעה. אבל תקליט זה חוויה. באמת, מי שלא ניסה, תנסו. My Beautiful Dark Twisted Fantasy. וואו. וואו, אחי, פשוט בנג, לא, הוא מעל ייזוס. סורי, ייזוס. כי באמת, דארק פנטזי, אפילו סואפולד, Runaway, מיינסטרים, אבל Runaway, Devil in a New Dress, Hell of a Life, Blame Game, Gorgeous, מונסטר, אני אוהב מונסטר, תתפלו. אתם, וואו, איזה אפס אני שאני אוהב מונסטר, באמת. לא ספונסר עכשיו, לא מונסטר. כי הוא, איזה אלבום מדהים. fairly rated. אבל, אתם עוד תתפלו. Watch the Throne עם ג'יי-זי וקניה. אלבום טוב, אלבום חמוד, אלבום כיפי, אלבום נחמד. שני הראפרים האהובים עליי, באלבום משותף, דואו מטורף, אבל האלבום הזה לא צלח, הוא פשוט לא צלח. עכשיו, נשים אותו בגוד, יש שם Why I Love You, יש שם Fellas in Paris, יש שם גם יש שם לא Watch the Throne, יש שם No Church in the Wild. מה עוד? אוטיס, שזה כאילו השירים היחידים שדי טובים משם, והכי כאילו מוכרים גם. וואו. הנה אלבום למשל, זה למה אמרתי שתופתעו, יותר טוב מ-My Beautiful Dark Twisted Fantasy, The Life of Pablo, אולטרק בלם. וואו, איזה... וואו, אני חושב שזה השיר האהוב עליי. אולטרה לייט, בם, לייט. אולטרה לייט, בם. יש שם שירים, למה אני מסתכל לצד כל שנייה? אני מסתכל על הפוסטר של
פילפ פיקשן. הקוונטין טרנטינו פילם. כן. פוסטר יפה מאוד, אם אתם רוצים לדבר לכם. קיצור, יש שם waves, יש שם walls, יש שם no more parties in the LA, יש שם שירים מדהימים, יש שם Father stretch my hand part 1, יש שם part 2 גם, יש שם famous, יש שם highlights, יש שם FML, יש שם real friends, יש שם fade, 30 hours, ו-Saint Pablo, ו-Facts גם. כל זה שירים שאני יכול לשמוע כל הזמן, תמיד. זה האלבום שאני הכי שומע כל הזמן. שבוע, אני שנייה פותח את האיירבאדס, בואו בשבילכם לראות. בואו נראה. בואו נראה בשבילכם, חבר'ה. יש איירבאדס, אחי, מי שיודע מה זה איירבאדס. הנה, בדיוק היום הגיע תוצאות של אוי. אני אחשוף את עצמי. Paranoid Black Skin, I'm in it. Black Skinhead, סליחה. I'm in it, Stars ו-Highs and Lows, ששמעתי אותו הרבה. הנה, Album of the Week, The Life of Pablo. Top Listening Artist of this week. מקום ראשון קניה, מקום שני קנדריק, מקום שלישי ג'ייזי. וואו! 30 אמנים, 2,700 דקות, ו-679 טרקס, שזה שירים. רואים? אוקיי, בואו נחזור. אז כל הזמן, כל יום, אין יום אחד שאני לא שומע, משלושת האלבומים שיש לנו למעלה פה. למה האחבר שלו עובד? הנה, אוקיי. אז כן. The Life of Pablo, פרפקטו. האלבום היא Don't Like. זה למה אני רוצה לעשות את הלייב, כי לא שמעתי את האלבום הזה עדיין, הוא בליסט שלי, אבל יש לי אלבומים של אמנים אחרים שאני רוצה לשמוע, שהם לא רק קניה, אז אני קודם כל לא אגיע לאלבום הזה, זה כאילו בליסט שלו, אבל אני לא זה, אז אני... בוא נגיד אני מדרג את השיר Don't Like. Great, סליחה. ייי. Violent Crime, Ghost Town, I Thought About Killing You. No Mistakes. זהו, כאילו זה אלבום קצר. Amazing, אחי. Amazing. Kids See Ghost. זה יותר טוב מ-Watch the Throne. יש שם For Dimension. וואו, איזה ביט קניה. Jesus is King. אני כאילו עכשיו זה ספידרן כי חפרתי קצת. Jesus is King. אני לא שומע את האלבום הזה כאילו בכלל. לא קוראים לי להאמין בג'יזוס, חבר'ה. מיד as fuck. כן, אחי, מה אתם רוצים ממני? דונדה. Life of the Party, Heaven and Hell, שזה השיר הכי underrated של קניה, אני חושב, שיר מדהים, חבר'ה, מדהים, אף אחד לא מדבר עליו. Life of the Party, Heaven and Hell, Praise God, אני לא עולה לי. Remote Control, I guess. Jesus Lord Part 2. זה מה שעולה לי עכשיו, אבל זה אלבום טוב. זה יותר טוב מ-Kids See Ghost ו-Watch the Throne. Vultures 1. יש שם בנגרים, אבל כשאני אומר בנגרים, יש שם בנגרים, טופ 20 קניה. יש שם Back to Me, שזה שיר מדהים. יש שם Stars, יש שם Burn, יש שם גם מה עוד? יש שם מה עוד? Fuck Sun, סליחה, יוטיוב. Fuck Sun יש שם. Vultures, Low Key, Good. אתה יודע מה? אפילו Great. אפילו Great. ונחזיר אותה לגוד, כי זה עדיין רק שיר אחד, ואני לא מחשב את זה כאלבום. הגענו לירידה. שיר אחד שיש שם טוב, סלייד.
slide in, זה פשוט אס. אני לא עושה סייב לחרא הזה. אז זה הדירוג שלי לקניה אלבומס. אם אתה לא מרוצה, לך תשתה קפה. זה אפילו לא חרוז. I should kill myself. סליחה, יוטיוב. כן. אוקיי. אז זה היה הסרטון שלי. אני מקווה שנהניתם. אני דווקא נהניתי. זה היה חמוד, זה היה כיפי. מקווה שלא הפרעתי לכם פה בצד. אבל אם הפרעתי לכם, אז פה כתוב גוט. אבל מקווה שנהניתם, כי אני נהניתי. סרטון ראשון לערוץ. ויאללה ביי.